זה היה שקר, אני רציתי לחיות כפיים. אבל סידרתי את השיער, שימו לב, כמו חליסי, במיוחד עבורכם, כן, משחקי הכס. אני היום בבוקר, אני אשוויץ, אני התארחתי בתוכנית הבוקר של אברי ואילה, אני דיברתי על הערב המגניב שלנו, וכן, ואז לגלעד, הוא טען שבנות הן לא מצחיקות. הוא טען שבנאין פאנץ, שאתם רק צריכים להגיד כזה, מה פתאום? וואו, אתם מצחיקות! כן, בסדר, תמותו. זה טעות, בדיוק. תקשיבו, שני דברים שאתם צריכים לדבר עליי, לדעת עליי, קוראים לי מיטל אבני, את זה כבר ידעתם. אני נשואה 12 שנים. וואי, זה היה צליל נכון. זה כמו לצאת למסע שלא נגמר. נשואה 12 שנים וטבעונית, כן. זו, כן, תודה. זה אומר שחסר לי ברזל וזין. אז אני קניתי ויברטור מאלומיניום. בסדר, אני מסתדרת עם זה, זה בסדר. זה בסדר. תראו, להיות 12 שנים עם בן אדם זה טירוף, זה לעשות סקס 12 שנים עם אותו גבר, זה סיוט. לפעמים אני קולטת שהוא בעניין והוא זה ואני רוצה לפנק אותו כי אני בן אדם מתחשב. אני שמה מוזיקה רומנטית, אני מדליקה נרות, אני עומדת מולו, אני אומרת לו מאמי. אני רק עוברת למשהו נוח יותר. אני הולכת לחדר, אני חוזרת אחר מספר דקות ספורות, עם סוואטשרט אפור דהוי, קורס משקיות טנקים, כתמים של טחינה אמבה וגמבה, כי של תינוק, לא שלי, כי של מבוגר, שלי, לא רוצה לדבר על זה. אני עומדת מולו, אני אומרת לו, מאמי, קח אותי. מה נורא? שהוא לוקח. כי אתם כאלה, אתם אוכלי נבלות, אתם תיקחו הכל, לא חד לכם. גברים, נשים, אתה. אני שתי דקות על הבמה, אתה מפשיט אותי בעיניים שלך. אתה המצב שלך יותר גרוע, אתה מפשיט אותי ושם עליי את החולצה עם התחינה בגמבה, אבל אתה מוזר, אני לא יודעת, אני לא רוצה לדבר. לא רוצה לדבר איתך. לא, תשמעו, אני אישה, יש לי פנטזיות, אני אמיתית בפנטזיות ריאליות, אני פנטזת על ברד פיט. על יהודה לוי. על מלי לוי. על רמי לוי. יש לו מבצעים עכשיו לחג, הוא נותן. אני חייבת סקס. לא איתך אתה מוזר, איתך אני לא רוצה. לא רוצה. אבל אני יכולה להתרגל לחיות בלי סקס. די, אני חייב בלי ביצים, אני חייב בלי חלב, אני טבעונית, אמרתי לכם. אני בטוחה שטבעונות זה מוסרי יותר, נכון? אני חושבת שזה בריא יותר. ואין לי ספק שזה הדבר הכי מסריח בעולם. אוכל טבעוני הוא האוכל היחיד שמסריח יותר כשהוא נכנס משהוא יוצא. ומה זה השמות האלה? מי אמור לאכול על אוכל שקוראים לו מש? פריקי? אזוקי? דוחן? זה לא שמות של אוכל, זה שמות של שלושה טלטאביז. והחבר שלהם היא דאעש. טלטאביז מש! פריקי! אזוקי! דוחן! זה נורא, זה נורא. אבל אני רוצה לספר לכם, אני חיה על הקצה לא רק עם הטבעונות. שימו לב טוב טוב, אני שולחת מייל ולא כותבת נושא והמחשב מתריע, הוא אומר לי, היי, את עומדת לשלוח מייל ללא נושא, בום, אני לוחצת שלח. אני בבית, מוציאה ביצה מהמקרר, רשום עליה, לאכול עד ה-20 לחודש, אנחנו ב-21 לחודש בערב, בום, אני עושה חביתה. מתנגש עם זה שאני טבעונית? בום בום, על הזין שלי הטבעונות. מה אכפת לי? אני הולכת ברחוב. מעבר חצייה. רמזור אדום. בום! נכנסת במשאית חודשיים ביחידה. בסדר, זה חלק מהסיכונים. לא, לא, אבל עכשיו ברצינות על טבעונות, בשיא הרצינות. אני רוצה להגיד לכם ברצינות. זה בעייתי וזה אוכל מסריח וזה, אבל יש מקום שזה עוזר לי. אם בא לי, הוא בא אליי השבוע באיזה בקשה. אמרתי לו, מאמי, קודם כל מזל טוב. קודם כל מזל טוב, אני אוהבת אותך, אבל עם כל הכבוד אני טבעונית, אני לא מכניסה ביצים לפה. ולא, זה לא עוזר שאתה כבר חודשיים מסתובב בלי תחתונים, ביצי חופש זה לא. עכשיו אני רוצה לפתוח פה לדיון, כי אני חושבת שכבר נפתחנו והכל בסדר, ובסך הכל גם אמא שלי ואבא שלי בקהל, שזה זמן טוב לדבר על הדברים האלה. מה זה הבקשה המטונפת שלכם ללקק לכם את הביצים? אתם השתגעתם? אתם חשבתם פעם איך זה נראה מהצד שלנו? אל תחשבו, אני אגיד לכם, פעם הבאה שאתם מבקשים את זה מהאישה שלכם, לכו למכולת, רכשו לכם שני קיווי, לא מאותרים. שימו אותם במקרר, אחרי חודש, שהם עייפים, מחובצים, חוץ מהקרווח ומה שיש להם בדרך כלל, הם קיבלו שיער לבן, תודה.
הייתי, איפה הייתי, וללקק את הביצים. דיברתי שבוע עם אמא שלי. היא, יש לה עניין, היא מוציאה פתגמים כדי לנחם אותי, והיא בטוחה שכולם מכירים אותם. אני מתקשרת, אני אומרת לאמא, היה לי חרא עודי, שאני אומרת לי ביצה, היא... מי שטורח בליל שבת, הולך אל הנמלה יחף. הייתה היא לרמיסה, בהתרעם. תודה, אמא, זה קידם אותי. היא בכלל, לדבר עם אמא שלי זה סרט. היא, יש לה דרך מאוד מוזרה להסביר לי מי אנחנו מרחלות. מיטה לי, תגידי, את זוכרת את רוחלה שהייתה איתי בצבא? נו, רוחלה שנשואה להבשה. רוחלה שאסרו עליה להיכנס לקפולסקי. רוחלה שאוהבת להירדם בים. נו, רוחלה, שמנמונת! אז תגידי רוחלה אדבה, למה לחכות עם התיאור שיפיל לי את האסימון? נו, מה עם רוחלה אדבה? ואז יש לה עניין, היא מנמיכה את הכל כשהיא מדברת על האסונות שקרו לרוחלה ועל הנטיות המיניות שקשורים לרוחלה. זה הולך ככה, מיטלי, אל תשאלי, לרוחלה גילו סרטן. כנראה אמא שהיא לא הייתה צריכה להירדם בים. נו, ו... איי, זה קורה לה באותו חודש שהבן שלה מודיע לה שהוא... אין לי בעיה עם זה, הוא רק צריך להיזהר עם הדבר הזה שלו, עם זה איץ. אבל רוחלה אומרת שאין מה לדאוג, יש לו בן זוג קבוע, רק שהוא מזרחי. גם בחול אמא שלי לא מרשה לי לדבר עברית, היא בטוחה שחוליה של דאעש בעקבותינו, אבל היא לא ממש מבינה אנגלית, ויותר מזה, היא לא מבינה שיש מילים אוניברסליות. אנחנו יושבות במונית, היא אומרת לי, מיטלי, don't talk Hebrew in the taxi, because I think the driver is nuts. And also homo. Everything is alright. Hi Hitler to you too. נורא, נורא. לאחרונה, לאחרונה קרה הדבר הנורא מכל. אני רוצה לשתף אתכם. אמא שלי גילתה את הוואטסאפ. והיא חושבת שזה עובד על אותה מתודה של מברק, שאתה משלם פר מילה. כמה? יש לי הודעה ממנה. מיטלי, בוקר, אמא, קפה. רבע שעה אחרי זה מגיע סימן שאלה. יותר גרוע מזה שהיא גילתה את האייקונים, אני קמה ויש לי הודעה. מיטלי, בוקר, רוחלה, סרטן ניצח, הלוויה, פיל, פיצה ומלאך שעושה ככה. תודה אמא, זה מאוד עזר לי. כמה שאמא שלי ממעיטה במילים, אבא שלי מעריך במילים. יש לי חלום להציע שלט שיריץ את הקטעים שהוא חופר קדימה. זה יראה ככה, אני אעמוד מולו ואומר לי, אוי מיטלי, אני רוצה לספר לך מסעדה שאני הייתי בה. אני מוצא את עצמי בתעלה, אני ומוטקה שפוטקה ורוטקה. אלף שקל על מרה לאוטו? ואז ראית את החלולה בגב, סטייקים בגודל הראש שלך, עומר אדם, לכי לאכול שם, יש שם אוכל נפלא, רק תבדקי שפתוח, אני הייתי שם לפני 10 שנים עם הברשה של רוחלה. את יודעת שגילו לרוחלה? סרטן.